בין עבר להווה, בין קודש לחול, בליבה הפועם של העיר המרגשת בעולם, אפריקה ישראל מגורים גאה להציג את מתחם היוקרה, סביון ויו. מגדל מגורים בין 27 קומות, הממוקם במרכזה של ירושלים. בין העיר המודרנית לעיר העתיקה, בסמוך לרכבת הקלה, וליד המולת השוק של מחנה יהודה ומתחם הקניות של ממילה. לובי המגדל מעוצב בסגנון ירושלמי מסורתי, עם תקרה גבוהה וחלל קבלה רחב ידיים. דירות המגדל בנות 2-4 חדרים מעוצבות בסגנון אדריכלי מוקפד המשלב בין העבר להווה. ובקומה ה-21 מתגלה מרפסת גן תלויה ייחודית המשקיפה נופיה של העיר, העטופים אוויר הרים צלול קיים ורוחניות משקרת. בסמוך למגדל המגורים נמצאים בניין משרדי בוטיק בין 9 קומות והמרכז המסחרי. על גג בניין המשרדים תוכלו למצוא גן גדול ומיוחד המיועד לדיירים ומתחבר למגדל על ידי גשר להולכי רגל. בואו לסביון ויו וחיו בשיא החדשנות האדריכלית לצד מסורת, היסטוריה ונוף ירושלמי עוצר נשימה. אפריקה ישראל, 80 שנה של יזמות ואיכות.